רבותיי, סתם קוראים דברים. לראות את הנוער המסכן שלנו, הנוער המסכן, הנוער הרדוד, שאין לו למה לקום בבוקר ואין לו למה לישון בלילה. הם יכולים להסתובב את שעות הקטנות שבלילה בא לבוקר, כל לילה אצלהם לילה לבן, אין להם חיים. הם לא יודעים מה זה חברה, הם לא יודעים מה זה תורה, הם לא יודעים מה זה דבקות בשם, הם לא יודעים מה זה אמונה. על מה הוא חי? מה מניע אותו? מסכן! אני לא יכול לשפוט ילד כזה, לא יכול. לחשוב על הצעירים האלה שהלכו למסיבה הנוראה הזאת. אני לא ידעתי מה זה המסיבה הזאת. מסיבת טבע. מה זה מסיבת טבע? אוכלים תותים? מה זה מסיבת טבע? אמרו לי שלא אוכלים תותים, אוכלים דברים הרבה יותר טובים. אוכלים מפרי של גן העדן. עולים עם זה ישר לאצילות. מסיבת סמים. אבל הדבר הכי זעזע אותי, היום הראו לי תמונה, אמרו לי הרב. אבל הוא אומר, זה בודה. כן, זה הפסל שעומד שם. מה? לא חלילה שאני חושד את הילדים האלה במשהו. חלילה. הם לא מבינים כלום. אומרים לה, זה תפאורה, זה הרגשה של הודו, להזדהות עם הודו, כאילו אתה בהודו. מה נאבד לי בהודו? אבל תחיה, אחי. אתם לא מבינים כמה אנשים רעים יש בעולם הזה שרוצים להחטיא את הדור הזה ולהפוך אותם לגויים. נותנים להם לעשות מסיבות והם לא יודעים אפילו לפני מה הם רוקדים. במקום שמחת תורה, רבותיי, שיהודי ידע מה זה מקומו ולרקוד מול הספר תורה, לרקוד מול בודה. עוד פעם, לא שאני מדבר על הילדים האלה, עליהם אני מדבר מילה, הם לא יודעים כלום. מתערב איתכם שלא יודעים כלום. דיברתי עם כמה, אומר לי הרב, הייתי שם מיליון פעם, ראיתי את הבודה, זה סתם, זה תפאורה. תפאורה, פסל. אח שלי, תפאורה, פסל שעובדים אותו בודה. איך אפשר לרקוד לידו ביום שמחת תורה? איך? רבותיי, נשפך לי, אני אומר לכם, יש לי שריפה בבטן, מאז שהיום בבוקר ראיתי את התמונה הזאת, אני מזועזע. מה עשו לילדים שלנו? מה עשו לנוער הזה? מסכנים, מה עשו להם? איך קרעו אותם מהאמונה האמיתית, מהתורה, מהחיים האמיתיים?